שבע. גלבירים. מספר שלוש, זרק, נימה.
מספר 15, זרק בגול. 15 זרק. חמש, חמש, שוויון. פאול על מספר 9, נגד מספר 20. זרק החוצה. התקפה מהירה של השר בולברי. 22 החוצה. כרטיס צהוב לרמת גן, מספר 15. נעצר בעבירה על ידי מספר 9 של רמת גן. 22 עושה 15, זורק לשער ו... סרין זרק, נעצר בעבירה. עשרים ואחד, מפתיע, גול.
מספר 13 זרק וגול. ואחד, נושא אחור ל-22, שזרוק, ובחוץ. זורק לשתיים, פנימה. מספר 8, מספר 8 זרק פנימה. עשרים ושתיים זרק. עשרים ואחד זורק פנימה. ושתיים זורק
שנעצר באווירה.
15 זורק פנימה, שיליון 12. זורק פנימה 9 זרק, סליחה, וגול צ'ק 7 מפספס. מספר 20 זורק, yeah.
שתיים זורק פנימה. זורק
חצי. מחצית השנייה 22 זורק